מה? מה זה? מה מה זה? קורה פה? מה? למה? מה? מה זה הבגדים האלה? מה זה הבגדים? מה זה הבגדים האלה? טוב, אחי ההונים! כן! אנחנו שונאים את הסינים! כן, נכון. אנחנו עכשיו נצא למלחמה כדי לכבוש את סין כולה! נכון! כן, לכבוש את סין! סין! הונים! כן, 1, סליחה. 2, 3, 4, 5! כן, שמנו שכיבות סליחה! כן, קדימה, אוקיי. ללכת! הולכים. כן! אנחנו הולכים לתקוף את סין, כן! עכשיו! בסדר. אוקיי, הולכים. אוי לא! מה? לא! אנחנו אוי נופלים! לא! נופלים! הצילו! אוי לא! הצילו! בסדר, אני קמה. כן, גם אני קם. אוקיי, גם עכשיו אני קמה. הנה, תראו, אני קמה. הנה, גם אני אקום עכשיו, אוקיי. ובואו נמשיך קדימה, ללכת! אפשר ללכת. כן, לכבוש את סין! כן, ללכת לכבוש אור! מה זה? אני פאקינג פטריה! כן, ממשיכים ללכת. פאקינג פטריה! כן, הולכים! החומה הסינית! אני אשבור את החומה הזאת. אני מת! This is heaven? No, this is heaven. תגיד לנו מה לעשות עכשיו. מה, להסתער? בסדר! כן!